יש איזה אחד שהוא הגיע לאיזה עיר אחת, והוא שואל את השומר של העיר, תגיד לי, איזה אנשים גרים פה בעיר? אז הוא אומר לו, תגיד לי אתה מאיזה עיר אתה הגעת, איזה אנשים יש בעיר שלך? אני אגיד לך אחר כך איזה אנשים יש בעיר הזאת. הוא אומר לו, בעיר שלי אל תשאל איזה אנשים יש. על הפנים, כל אחד גונב שם, מדברים לשון הרע אחד על השני. השומר אומר לו, אל תשאל, פה לא יותר טוב. כדאי לך לברוח מפה. הוא אמר לו, תודה רבה שאמרת לי, ממשיך הלאה לעיר הבאה. מגיע עוד בן אדם, אומר לו, תגיד, איך העיר פה? הוא אומר לו, תגיד לי איך העיר שלך, אחר כך אני אגיד לך. הוא אומר לו, אל תשאל, בעיר שלי, איזה אנשים טובים יש, כל אחד עוזר לשני, כל אחד נותן לשני. הוא אומר לו, גם פה בעיר הזאת, כולם ככה, ברוך הבא. שאלו אותו, תגיד, מה אתה משקר? להוא אמרת שכולם פה גנבים, לשני אתה אומר שכולם פה רק עושים טוב? הוא אומר לו, תקשיבו טוב, כל אחד רואה את מה שהוא רוצה לראות. ההוא בעיר שלו ראה רק את הדברים הרעים, הוא יבוא לעיר שלנו, יראה פה רק דברים רעים. אז לכן לא כדאי שיבוא לעיר שלנו. אבל ההוא בעיר שלו, מה הוא ראה כל הזמן? את הדברים הטובים? אז למה לא שיבוא לעיר שלנו ויראה את הדברים הטובים? Welcome to club. אז לכן, הכל תלוי בנו. אם אתה כל הזמן רואה בכל מקום את הדברים הטובים, אז כל מקום שאתה תלך, יהיה לך רק טוב. אבל אם בן אדם כל מקום רואה את הדברים הרעים, אז הוא ילך אפילו לבית מלון הכי מפואר, מה הוא יגיד? זה לא כמו בקטלוג. בקטלוג הבית מלון היה יותר יפה. מעולם לא ראיתי בית מלון שהוא תואם לקטלוג. זה, שתדעו את זה. אז זה, תמיד אנחנו צריכים להסתכל על הדברים הטובים.